שלום, שמי הוא רמי מערוץ על אומנות, ובסרטון הזה אסביר מה זה היסטוריוציזם. אחרי שלמדנו למה לדעת היסטוריה, מה זו חשיבה היסטורית, ומה זה בכלל היסטוריה, הגיע הזמן שלימד את הדבר שאפשר להגיד שהוא הכי רלוונטי באמת לעולם של היום, והוא היסטוריוציזם. כדי להבין בדיוק מה זה, אנחנו צריכים להבין את ההבדל בין היסטוריון להיסטוריוציסט. היסטוריון הוא האובייקטיבי, הוא זה שחוקר תקופה אחת ומתמקד במקום אחד, נניח היסטוריון של האימפריה הרומאית והוא מתמקד בצבא הרומאי, או היסטוריון של ראשית האסלאם שמתמקד במה הביא להופעת האסלאם וגם בתקופה מסוימת ומאפיינים מסוימים, הוא מנסה להיות הכי מדויק. היסטוריוציסט לעומת זאת הוא אדם שחוקר את ההיסטוריה של כל התקופות, כל הזמנים וכל המקומות. המטרה שלו היא לא להבין מקום אחד בתקופה מסוימת, אלא להבין את כל התקופות, כל הממלכות, כל המדינות והאימפריות וכל המנהיגים הגדולים, את כל ההתפתחויות וכל הדברים שהביאו להתפתחויות. והוא רוצה להגיע לכללים ברורים של טבע האדם דרך ההיסטוריה ולכללים ברורים של כל התרבויות האנושיות, כדי לדעת איך לגרום להווה טוב יותר ולעתיד טוב יותר. כלומר, היסטוריוציזם במקום מסוים, אפשר לקרוא לזה גם מדע היסטוריה או פילוסופיה של היסטוריה, המטרה שלה היא לשנות ולשפר את העולם דרך ההיסטוריה. האדם שטבע את המונח היסטוריוציזם הוא הפילוסוף ההיסטורי הגל, שחי בגרמניה בשנים 1770 עד 1830. הגל האמין שיש חוקים ברורים להיסטוריה, כמה מהם היו אידיאליזם ומטריאליזם, והחוק שהוא טבע שהוא תזה, אנטיתזה וסינתזה. הוא ראה את ההתפתחות ההיסטורית עם מטרה, כלומר לכל מה שקרה יש מטרה שמונהגת על ידי תבונה עליונה. וכל תקופה לפי השקפתו הייתה מאופנת בכללים משלה, היא זנחה כללים, אימצה כללים חדשים והמשיכה ככה בדרך לזו אוטופיה. ממשיכי משנתו נקראו הגליאנים צעירים במאה ה-19. אחד מהם היה קארל מרקס שחי בשנים 1818 עד, אם אני לא טועה, 1886, והוא בעיקר פיתח את השיטה שנקראת את הכלל אידיאליזם ומטריאליזם, שבקצרה מה שזה אומר זה מה מניע את האנושות. אידיאליזם, כלומר סמליות, לאומיות, דת, תרבות, או מטריאליזם, כלכלה, חקלאות, גיאוגרפיה, מסחר. ומרקס היה מטריאליסט מוחלט. הוא האמין שההיסטוריה נעה, כל התקופות התפתחו בגלל מאבק מעמדות של אלה שמחזיקים, אלה שנמצאים למעלה כביכול, מחזיקים באמצעי הייצור, ואלה שמשתמשים ומניעים את אמצעי הייצור, כלומר הפועלים במפעלים או בשדות. ומבחינתו כל תקופה וכל ההיסטוריה התפתחה לפי המאבק מעמדות הזה, וההיסטוריה תיגמר, תהיה איזו אוטופיה כלשהי, בזמן שהפועלים, הפרולטריון, השתלטו על אמצעי הייצור. היסטוריוציסט נוסף הוא איבן חלדון שחי בשנים 1332-1406, שהיה מדינאי והיסטוריון היסטוריוציסט. מבחינתו כל התרבויות נעו בגלל מאבק בין שבטים נוודיים לערים, לאלה שיושבים בעיר. ההיסטוריוציסט, אפשר להגיד הראשון, הוא מי שחוקרי המקרא ב-200 שנים האחרונות קוראים לו הדויטרונומיסט. הוא חי בערך בשנים 630-570 לפני הספירה, והוא למעשה האדם שכתב את התנ"ך. הוא היה כהן בבית המקדש בירושלים, אולי בתקופת המלך יושעיהו, אולי במלך צדקיהו, אי אפשר לדעת בדיוק, והוא פשוט אסף את כל הקרוניקות, כל המגילות, כל מגילות ההיסטוריה של המלכים ושל השבטים, ואיחד אותם לספר אחד לפי השקפת העולם היוהביסטית שלו, כלומר האמונה באל אחד. והוא פרשן את כל מה שקרה לפי השקפת העולם הדתית שלו, וכל מה שיקרה לפי השקפת העולם הדתית שלו. כלומר, זה בגדול מה שזה אומר היסטוריוציזם והיסטוריוציסט. למצוא כללים ברורים לטבע האדם ולתרבויות האנושיות בכל מקום, בכל תקופות ההיסטוריה. היסטוריוציסט מודרני, דוגמה למישהו מודרני, הוא אדם בשם ג'רארד דיימונד, הוא כתב את הספרים רובים חיידקים בפלדה בהתמוטטות, והשקפת העולם שלו הייתה שהכל קשור לאקולוגיה. כל תרבות גדולה צמחה בגלל התנאים האקולוגיים הטובים שלה, וכל תרבות גדולה נפלה בגלל שהיא הזניחה את האקולוגיה. זה מה שזה אומר היסטוריוציזם. אם יש לכם רעיונות, קודם כל מקווה שזה היה מאוד ברור, ואם יש לכם רעיונות
מהם הכללים של ההיסטוריה ומה מניע את ההיסטוריה, תשאירו פה בתגובות למטה. מקווה שנהנתם. תודה רבה.